היי חברים, ב-21 לנובמבר, בסופש האחרון, הקונסוליה הישראלית בשנגחאי ערכה אירוע שנקרא יום אחד בישראל. רוב האנשים שהיו שם היו סינים, אבל היו גם קצת ישראלים, ואני הייתי בינם. היי חברים, אני כאן לשנייה כדי להזכיר לכם, בבקשה, תשימו עקוב, תשימו לייק, תשימו תגובה, זה מאוד מאוד יעזור לי. תגידו לי מה אתם רוצים לראות בסרטונים הבאים, הכל נעשה בשבילכם, בשביל הכיף שקורה לנו פה, ויאללה, חזרה לסרטון. אבל לפני שאנחנו נדבר על האירוע שהחזיר אותי בחזרה לכביש החוף, בואו שנייה נדבר על משהו שקרה לפני שבועיים, ופיצץ את הרשתות החברתיות בסין, בישראל, ובאופן כללי גרם להרבה שאלות, תהיות ומחשבות. סין עוררה סערה אמיתית בתקשורת, כאשר נאמר שהמפלגה הקומוניסטית של סין אישרה הצהרה פוליטית היסטורית המקבעת למעשה את מעמדו של הנשיא שי ג'ינפינג כאחד מגדולי מנהיגי המדינה לדורותיה, וסוללת את דרכו להישארות בשלטון למרות הכלל הלא כתוב שלפיו היה מצופה ממנו לפרוש בשנה הבאה. אצלנו בארץ יודעים על מנהיגים איך לומר, לא כל כך אוהבים לוותר על השלטון. אבל מה שקרה בסין אחרי זה הדהים את העולם לא פחות. בשנים האחרונות, למרות הקרבה בין שתי המדינות, בארץ היו הרבה תהיות לגבי האג'נדה של סין. במיוחד לאור העובדה שסין מצביעה באופן שיטתי ועד העמדות של הרשות הפלסטינית. ולא משנה באיזה מקצוות הקשת הפוליטית אנחנו נמצאים, זה צרם. ב-17 לנובמבר, בשיחה מרגשת בין יצחק הרצוג לנשיא סין שי ג'ינפינג, הנשיא הסיני אמר ששני העמים עם ההיסטוריה הארוכה והכבוד ההדדי צריכים להמשיך לחזק את היחסים שלהם, במיוחד לקראת חגיגות 30 השנה להיווסדות הקשרים הדיפלומטיים בין ישראל וסין. חברות התשתיות הסיניות שפועלות בארץ והחברות הישראליות הרבות שנכנסו לשוק הסיני והעצימו את מעמדן בתור חברות איכותיות, תחת המנטרה האהובה של הסינים יהודים חכמים, הם עוד לבנה בדרך המגשרת בין שתי המדינות. השיחה הזאת בין השניים הגיעה בדיוק בזמן, כי בסופש האחרון נערך אירוע תרבותי גדוש בפעילויות שונות על ידי הקונסוליה הישראלית כאן בשנגחאי. המתחם נסגר כולו לצורכי האירוע, ואחרי שעברנו את ההבטחה שווידא שהכל מתקתק, נכנסנו לתוך אווירת ישראל עם חוף ים מאולתר, הרצאות והקרנות סרטים, סדנאות ריקודים סלוניים, דוכנים של טכנולוגיה תוצרת ציון, קוסמטיקה תוצרת ציון, בירה לא תוצרת ציון, פלאפל, שווארמה והרבה מאוד אהבה. ברגע שנכנסנו לרחבה, המסך הענק שהקרין סרטונים של תוצרת הארץ, של הנופים היפים, חיפה, נתניה, הרצליה, אילת, הדרום, פשוט החזירו אותנו הביתה. ברחבה, הקונסול של ישראל בשנגחאי, אדי שפירא, וסגנית הקונסול מור בן משה, הגרילו שלל מתנות והפתעות לקהל הסיני שהגיע להכיר את המדינה הקטנה, אבל המדהימה במזרח התיכון. בין ההגרלות היו ערכות טיפוח של קוסמטיקה תוצרת הארץ, מכשירים טכנולוגיים בשווי $אלפי, אוכל ישראלי, ואיך לא, 2 כרטיסי הלוך חזור משנגחאי ללב תל אביב. היום המשיך ללילה והאווירה דרשה רק דבר אחד, לרקוד. לכל סטטיק ובן אל, ארל סקאט ואריק איינשטיין, הקהל הסיני למד ריקודי שורות ומעגלים. וכשהגשם שירד עלינו לטובה התחיל להרטיב אותנו, הקונסוליה חילקה קפוצ'ונים מניילון, עוד הברקה גאונית של המוח היהודי. הטפטוף הפך לאט לאט למבול, אבל הרחבה לא התרוקנה. זה נראה כאילו הביחד שהמוזיקה בעברית יצרה, גרמה לכולנו לשכוח מהגשם ופשוט להמשיך לרקוד. כבר לא ידענו איפה נמצאים הסינים ואיפה הישראלים. זו הייתה אחדות מהסוג העתיק ביותר. הזה שלא רואה גבולות במראה, בשפה, בדת, וכל מה שאפשר היה להרגיש שהכבוד הדדי, אהבת האחר, ותקווה לעתיד טוב יותר לכולנו. בשיעור הראשון שלי אי שם במבוא למחשבה פוליטית, המרצה אמר משפט שאני אזכור אותו לתמיד. הכל בעולם הזה פוליטי. החל מהתקשורת שמספרת לנו את מה שבאג'נדה שלה ועד לצבע החולצות שלובשים במצעדים. אני מאמינה בזה שהאמת מגיעה מחוויות שחווים, ואני מקווה שכשמסך הברזל של הקורונה ירד ונוכל לחזור לטייל שוב בעולם, הסינית שזכתה בכרטיס תגיע לישראל ותראה מי אנחנו. עד כמה אנחנו חמים ואוהבים ומכילים וטעימים. ומהצד השני, שאנחנו לא ניתן לתקשורת לספר לנו סיפורים, ונעדיף ללכת ולראות את מה שקורה בשטח בעיניים שלנו. וכשתחליטו לקנות את הכרטיס הזה ולהגיע לסין, תדעו שאני תמיד אהיה כאן כדי לעזור לכם בכל מה שתצטרכו. חנוכה שמח, אני מאוד מתגעגעת לישראל, אז תאכלו איזה סופגניה בשבילי.